כאנימות בין גדיר לממן. יפה, צריך להפריד בין הניצים. גם קליימן מגיע מהשאר. כמעט כל השחקנים מעורפים בקטטה המיותרת הזו. כאשר ממן ניסה לעצור את גדיר, גדיר ראה שהוא אמור להיות מוחלף, הלך לקצה השני של המגרש, ואז ממן ניסה לעצור אותו. תראה את גדיר, תראה את ההתפרות שלו. עליות מן מנסה להרגיע אותו. השאלה איך יפת מסיים את הקטטה הזו, האם הוא יראה את האדום גם לממן וגם לגדיר. צהוב לשניהם. צהוב לממן, צהוב לגדיר. כדור של ביתר. נו באמת. 5 הדקות של תוספת הזמן עברו. והנה שוב, העניינים מתחממים. עכשיו זהו מוגרבי על הדשא. מושלכים חפצים מהיציע של אוהדי סכנין למגרש, מטריה ושלפה. העניינים מתחממים. תשמע. הנה עוד חפצים, אנחנו רואים שמושלכים כאן אל המשטח, שחקני סכנין, אנשי ההנהלה מנסים להרגיע את האוהדים שלהם שימנעו מהשלכת החפצים הללו לתחומי המגרש והסתפקו בעידוד כמו שהם עושים עכשיו. תראה, זה התחיל בפירס מוגרבי שבעד כדור מיותר, יפת בא להוציא לו צהוב, ארסו, הבלם של ביתר הגיע ופגע שם, לא יודע אם הוא יקבל כרטיס צהוב או אדום. יפת, אני רואה את הצהוב בידיים של אלון יפת. זה הצהוב למוגרבי וצהוב לפררה.